טוב, ותודה על הסדנאות שהזמינו אותי, היה פשוט מאלף. אם יכולתי לעשות את זה כל יום, אז ככה הייתי עושה. כלומר, אהוב עליי ביותר זה הסטודיו. ואני אדבר קצת על העבודה שלי. אני אתחיל עכשיו. אני הולכת לדבר על פעולה של אומנות. על אומנות שהיא אקט, והיא לא אובייקט על פניו. במקום או באיזשהו אתר פיזי, שמהווה מצע השראה מפעולה. הפעולה היא סוג של התערבות בפועל בשטח. היא תהליך, היא עבדת משך. הז'אנר הזה של אומנות, או שאפשר לקרוא לו היום, בוודאי ז'אנר, זכה להרבה מאוד שמות, כמו אומנות השתתפותית, אומנות מותת מקום, מותת קהילה, אקטיביסטית, ועוד שמות אחרים שמבקשים לרכז תחת מטריה אחת את מגוון הפעולות שנעשות. את הריבוי של ההתערבויות האומנותיות במקום, במרחב, שבבסיסו ארגז כלים של אומניות ואומנים שמכיל מימד שיתופי, מעורבות חברתית, קהילתית, ושמוביל לפעולה בשטח. במקרים רבים, בסיטואציות שבהן סוכנים אחרים, כמו גופים ממסדיים, עירוניים, ממשלתיים, נכשלים. אומניות ואומנים משתתפותיים פועלים הרבה פעמים כקבוצה, כקולקטיב, גדול, קטן, זוגי, לעתים גם לבד כמובן, מה שמחזק את הממד השיתופי, במובן של שיתופיות, השתתפותיות, בין חברי הקולקטיב עצמו, והדבר הזה בעצם מהווה מין סמן, כן, או אבן דרך לשיתוף הפעולה גם עם קהילות אחרות מחוץ לקולקטיב. וככה האחד משקף אולי את השני. המושגים מה שמנחים אותי הם סייט ספציפיק, כן? אומנות מותאמת מקום, תלוית חלל, ומכאן גם אומנות תלוית קהילה, שעל כל המגוון של ההתפתחות של אותו ז'אנר במחצית השנייה של המאה ה-20 ויותר בתחילת המאה ה-20, כן, נשאלות שאלות על הסקאלה בין האסתטי לפוליטי. זה לא נכון רק אולי לאומנות השתתפותית, אבל זה אופייני. והן מתחילות לעלות שאלות בתוך השיח על מהו המחבר כקולקטיב, שאלה ישנה או כקבוצה, מה המשמעות של המימד התהליכי, מה היכולת או המסוגלות לייצר באמת שינוי, איך האתר פועל בקונטקסט חברתי, פוליטי, ומה ארגז כלים של האומן, תפקידו, מידת השפעתו, מחוץ לשדה האומנות, לצורך העניין. השיח על התופעה, כן, התחזק והתמסד משנות ה-90 ואילך, כחלק מהמהפך החברתי, המרחבי, מאסתטיקת יחסים של ניקולה בוריו, ודרך הוגות כמו קלר בישופ או הל פוסטר, כן, עם הביקורת שלהם על הקהילה כביכול משוחדת, או על הפער בין האמנות לחיים. אבל בעצם חייבים להגיד שהמגמות האלה הולכות אחורה לשנות ה-60, כן, של אומנות שפעלה מחוץ לקוביה הלבנה ומסיבות אולי אחרות, אבל הולכת יד ביד גם עם השיח על עוצרות חדשה או העוצרים העצמאיים של שנות ה-60 וה-70, שאחר והתפתחה כמובן מאז. כשאני חושבת על זה מנקודת מבט של היום, אני אומרת רגע, פעולה של אומנות בשטח לא תיבחן על ידי ערכים אסתטיים בהכרח וויזואליים, כמו שמקובל כשמסתכלים על יצירת אומנות, או כשלומדים לנתח אותה, ויחד עם זאת במהותה, באופן שבו היא פועלת, היא לגמרי נובעת ומתבססת, כן, על ערכים אלו, כי זו השפה של האומנות. ומכאן גם השפה של האוצרות כמובן, כי נקודת המבט של האוצרת עומדת בפני אתגר גדול. זו עוצרות ששואלת איך להציב אומנות כפעולה במרחב סטט. כיצד להעביר את חוויית הזמן אל חוויית המרחב. האם זו עוצרות של תערוכה שמדמה או ממשיכה או מסמנת את הפעולה בשטח? וכיצד הפעולה של העוצרות והתצוגה מתעסקת עם האסתטי, כן? אל מול הפוליטי ומנחיכה את הערכים האלה. אני אראה לכם עבודות שאני עשיתי, פרויקטים עוצרותיים שהייתי מעורבת בהם ושלקחתי בהם חלק ושהובלתי אותם כך וכך. גם כחלק מתפיסה קולקטיבית, גם באופן אחר.
ואת ההתמודדויות העוצמתיות שנאלצתי, או שלקחתי על עצמי, כן, להתמודד איתם ולפתור אותם בכל פעם מחדש. ואני אראה איך הפרקטיקה שלי אולי היום היא בעצם איזושהי התפתחות לאורך השנים, כן, עם התחלת הפעולה, דרך מיצבים מותאמי מקום, מרחב ציבורי, כמו גם המחקר לדוקטורט שהקדשתי לו את השנים האחרונות, ובדק באופן היסטורי בעצם איך התערבויות של אומנים באתרים בקונפליקט ניתנים לפרשנות כמהלכים המקדמים לשימור מורשת של נרטיבים מודחקים במרחב, כן, כמו לדוגמה, כן, המרחב הישראלי-פלסטיני. מה שאתם רואים לפניכם זה איזה שלוש סוגיות שנראה לי שנשזרות אחד בתוך השני כדי להבין את החשיבה האוצרותית במהלך שכזה. מצד אחד יש תהליך שלוקח זמן, שהוא מתרחש באתר, במקום פיזי. מצד שני יש קהילות שונות שיש להן מורשת, שיש להן תרבות, שיש להן ערכים שהם מביאים איתם, לפעמים מנוגדים. ומצד השלישי יש את התרגום הזה של זמן למרחב, או את המחשבה על איך תערוכה או תצוגה מייצרת איזה סוג של מסלול, או אולי חוויה, או איפה היא נמצאת בתוך הצפייה הזאת, בתוך החוויה הזאת, בין החשיבות האסתטית והפוליטית. התערוכה האחרונה שהייתי מעורבת בה ושעצרתי אותה, הייתה עם הקולקטיב נוף משותף של האומנים דוד בהר פרחיה ודן פרברוף, תחת הכותרת נוף משותף בין מים למים, שהוצגה במרכז לאומנות עכשווית בערד, במתנס ערד, מיוני עד דצמבר 2020, ממש בתוך הקורון. ראשית מדובר בפעולה של אומנות, כן? עבודת משך שמקורה ברזידנסי שנעשה במקום, בהתחלה של, של דוד, אחר כך גם של דה, פיתוח רעיוני של עבודה השתתפותית עם הקהילה של העיר ערד, קהילות יהודיות והקהילות הבדואיות של ההתיישבויות הבדואית בבקעת קנאים, וגם בתל אביב. העבודה הזאת עסקה בעצם בהצפה של נושא המים ואי צדק חלוקתי באזור מרחב ערד, בין האוכלוסייה העירונית היהודית לבין האוכלוסייה היותר כפרית הבדואית, כדי לייצר מודעות, המודעות להציף אותה ודרכה להתחיל איזשהו תהליך אחד שמתייחס לשיקום בורות מים עתיקים שנמצאים באזור הזה ליד כל התיישבות, כמעט ליד כל התיישבות, ובסופו של דבר לתכנן פיתוח של שביל הליכה חדש שיעבור בין בורות המים ומתוך מחשבה על תיירות וכו'. התערוכה התבססה על מחקר של החיים המדבריים, ההיסטוריה הבדואית במקום, השימוש העתיק בבורות המים, וזה עוד מתוך איזשהו קונטקסט עכשווי שחושב על חלוקת משאבים צודקת, על צדק מרחבי, על פיוס סביבתי, שקשורים גם לשיח של קיימות, ריוז, ועד לפרקטיקה המוכרת שמקודמת על ידי אונסקו של שמורה ביוספרית, ששמה דגש על שימור סביבה וקהילה כחלק בלתי נפרד אחד מהשני. אז התערוכה התבססה בעצם על התהליכים שקרו בשטח, על שיתוף הפעולה בתוך הקולקטיב, על שיתוף הפעולה עם קולקטיבים אחרים, כדי לקדם את הרעיונות האלה, ונעשו הרבה מאוד פעולות מסוגים שונים. ואני אראה לכם חלקים מהם, ואני גם אבוא ואשאל איך בתוך כל הדבר הזה עושים מזה גם תערוכה, שמעבירה את, את כל המהלך הזה, ואת כל התהפוכות של המהלך הזה. אז ראשית אומר שהפעולות הוגדרו כפעימות, כפעימות בתוך המסע הזה, והתערוכה הוגדרה כפעימה אחת. כלומר, שיש לה גם המשך, כי הרי עסקינן בעבודת משך. הפעימה של התערוכה סגרה אולי דברים עד לאותה נקודה של אירוע פתיחה ותקופת התצוגה, אבל גם פתחה, כן, או סללה את המשך הדרך קדימה לשאר הפעימות. אני אראה לכם פעימות מרכזיות, ואחר כך אראה את התערוכה ואת ההתמודדות העוצרותית, ומשם מתגלגל אחורה על ציר הזמן, ואראה לכם דברים אחרים שעשיתי קודם, ואיך בעצם התגלגלת למקום שבו אני חושבת את זה היום. אחת הפעימות הראשונות הייתה בעצם הזכרה, כן, דוד ודן, סוחרים חמור, ועושים מסלול על החמור מההתיישבויות הבדואיות, אחת ההתיישבויות, אל תוך העיר ערד.
אני חייבת לציין שלא ניתן להכניס חמור לתוך העיר, אבל בגלל שמדובר בפעולה של אומנות, אז כן התאפשרה האינטראקציה הזו, ומה שאתם רואים פה זה כמה צילומים שמתעדים כמובן את המהלך הזה, גם בווידאו וגם בסטילס, והתיעוד הזה יהווה בסופו של דבר בסיס גם לעבודה שתתפתח בהמשך. הפעולה השנייה הייתה פעולה של הזמנה בעצם שפנתה אל הקהילה, גם המקומית אבל גם באופן, והפעולה הזאת הייתה בעצם להתכנס יחד לתוך בור, מסור מקום מסוים, בור עתים, כן, בביקת קנאי, בשיתוף שתי הקהילות, גם מתוך הרד וגם מתוך ההתיישבות הקרובה לבור, וביחד להתחיל לפנות או לחפור קצת ולעזור לצירי המים שזולגים בעצם מראש ההר אל תוך הבור, בעצם הסתינן במאגורה, זה בור גדול שאתם רואים לפניכם, והמים זורמים בעצם מלמעלה ומתכנסים אל תוך הבור, זה אל תוך המאגורה, וזה בעצם אמור להיות בור מים מלא. והרעיון היה להתחיל לחפור לאט לאט ולעזור לשבילים להיות יותר פתוחים, כדי שהמים יוכלו לזרום בקלות ולעזור לבור להתמלא, כי הבורות האלה אומנם הולכים אחורה בזמן, אבל הם כבר לא פעילים כמה עשרות שנים, ומה שאתם רואים כאן את האנשים בתוך המאגורה, הם בעצם עומדים על כמעט 8-10 מטרים של אדמה שכבר התקבצה בפנים וסותמת את המאגורה, ולא מאפשרת בעצם למים להישאר בהם, אלא לספגת אותם כל פעם שהם זורמים פנימה. והוצאנו תופס, וכן, ואנשים נרשמו, והגיעו בשעה מסוימת למקום, הלכנו ברגל לתוך המאגורה, קרוב מאוד להתיישבות, ואתם רואים פה איך בעצם אנחנו עסוקים בליישר את השבילים ולחפור ביחד, כן, מבוגרים, צעירים, כן, בדואים, יהודים, כולם עובדים ביחד כמה שעות, וכאן אתם רואים איך אנחנו מגיעים אל המקום, כשהסוף שלו היה הזמנה להתארח בשיד, וכאן אתם רואים את דוד ודן מצד ימין, אתם רואים אותם כאן יושבים בשיק ובעצם מתארחים ומדברים על המהלך ומדברים על המצב. אני אגיד בנוסף שמה שמטריד מאוד את הקהילה הבדואית זה שהם בעצם מתיישבים במקומות שאין להם כן, אישור, הם לא חוקיים והם תמיד מאוימים בעיון של פינוי, וזה נושא שמאוד מעסיק אותם, ולכן מחשבה על שימור של בורות מים וחידוש שלהם וריוז שלהם יכול להוביל גם בסופו של דבר לפעילות תיירותית מאוד גדולה ולהתחדשות של המקום וגם להישארות שלהם. הפעימה השנייה הייתה כבר בשיתוף רשות העתיקות. אולי זה נקודה כדי לציין רגע מילה על הקולקטיב ועל כל הפעולה הזו. הפנייה לרשות העתיקות, הסיור המקדים קודם, הפנייה לרשויות, החיבור והפנייה לראשי הקהילה הבדואית, למתנדבים מתוך הרד, כל הדבר הזה בעצם עושים האומנים, כן, כקולקטיב מתוך אותה מטרה. באותה נשימה מעניין גם לדבר רגע, להתחבר גם ל-2020-2021, וזה להסתכל רגע אפילו על רשימת המועמדים הסופיים של פרס טרנר, שהם כולם חמישה קולקטיבים, כן, של קבוצות של אומנים בינתחומיים, שהעבודה שלהם מבוססת על שיתוף פעולה ורציף עם קהילות, מתוך חזון של שינוי חברתי באמצעות אומנים. נכון שהרוח של הממסד שתומכת בז'אנר הזה בא לידי ביטוי עוד ב-2016, כשהפרס של טרנר ניתן לקולקטיב אסמבלי, שמתמקד גם בנתק בין הקהילה לממסד ולתהליכים ממסדיים, בסופו של דבר לטובת הקהילה, אבל זה מעניין להסתכל על זה גם איך זה פועל בתוך מרחב של קונפליקט במקום הזה, וכאן הפעולה השלישית, הפעימה השלישית הייתה באמת בשיתוף רשות העתיקות ובשיתוף של בית ספר מקומי, וככה יחד עם הארכיאולוג שאתם רואים מול עיניכם ויחד עם הילדים, כן, התחלנו יותר לחפור מתוך הבור. אפשר להגיד שזו פעולה שהיא גם אולי סמלית באיזשהו אופן, כי הרי לא יכולנו לנקות את כל המאגורה בפעם אחת, אבל זה לא רק היה סמלי, זה גם הייתה פעולה בשטח בנוסף להצפה של הרעי. פעולות נוספות פנו לקהילות אחרות. למשל קהילה של נשים סורגות ונשים אורגות במרחב הרעי.
מצד אחד נשים שארגו ברקמה או בהריגה בדואית בתל ערד, ומצד שני קבוצת של נשים מבוגרות שהן קבוצה של סורגות, שסורגות יחד בסוודרים ובובות וכובעים ומוכרות את זה לקהילה. שוב, הקשר הזה עם הקהילות הספציפיות, עם החיבור אל תוך הקונספט של התערוכה, אגף החינוך, עירייה, החיבור בין הדברים עושים בעצם כלקולקטיב של האומנים. הרעיון בפנייה אל תוך הקהילות האלה היה נורא נורא חשוב. מדוע? כי הרעיון היה שבשביל לסמן שביל חדש במדבר, צריך יהיה לסמן אותו בסמנים המוכרים שלו. והסמן המוכר, המדברי, הוא רוג'ום. והמחשבה הייתה בעצם לייצר רוג'ום מסוים, תלוי התערוכה ותלוי הרעיון, לא התערוכה, תלוי הרעיון, וכך עבד התהליך שלו. כלומר, ראשית מתעדים כן, את הרוג'ומים בסביבה, אחר כך לוקחים השראה גם מקוביות מים ליחסון, כי יש בהם איזה גריד כזה כמו של כלב, והוא גם בעצם הכלים שבהם משתמשים הבדואים בשביל לאגור מים. בסופו של דבר נעשית סקיצה לאותו אובייקט, לאותו רוג'ום, כמו שאתם רואים במספר 3 כבר, ובסופו של דבר הדברים האלו גם מיוצרים בפועל כקונסטרוקציית ברזל. והקונסטרוקציות האלה נעמדו גם בתערוכה, אבל גם מיועדות בעצם להיות מוצבות בשביל העתידי שיוקם. עכשיו דקה אחת על הסריגה וההריגה. הפנייה הייתה אל הקהילות של הסורגות וההורגות, כשהם ישתפו פעולה בהריגה ובסריגה של אותן הלבשות של הרוג'ון. ומה שנעשה זה שנלקחו כל אותן קהילות שלוקחות חלק בתוך פעולות הסריגה האלו, בין אם זה הבדואיות, בין אם זה היהודיות שבאות ממקומות שונים, כמו הולנד, תימן, מרוקו, רוסיה וכו', ונעשתה איזה פלטה צבעונית, הפשטה של כל הצבעים שמאפיינים את הקראפט של כל אחת מהקהילות האלה, וניתנה מין ככה כמו פלטה צבעונית שניתנה לנשים הסורגות, ועל פי הפלטה הזו הם בחרו את הצבעים שלהם ואת המקום שבו הם רוצות לעבוד איתו, ויצרו את אותן הלבשות ששמנו אותם בעצם על הקונסטרוקציות. בתערוכה זה היה נראה ככה, שבמחשבה העתידית הרעיון היה לעשות בכל פעם להציב רוג'ום שכזה, ולעשות איזושהי פעולה פרפורמטיבית ופעולה של אולי מיצג, ולהלביש מחדש את אותם רוג'ומים, כי הרי זה לא ישרוד בחום של המדבר. ואת חשיבה שהיא תתחלף כל הזמן, בכל פעם שתהיה פעולה או בכל פעם שיהיה איזושהי הצבה כזו, יוחלפו אותם הלבשות, ובכל פעם דרך קהילות אחרות. מתוך מחשבה נורא רב תרבותית ורב אתנית, כן, שנותנת איזשהו מקום וקול לכל, כן, כמה שניתן לכל המורכבות הזו. זה היו הדברים המרכזיים. עכשיו, בסופו של דבר, התערוכה נבנתה כפעימה נוספת, כמו שאמרתי פה, והיו בה כמה מחשבות. ראשית, המחשבה הייתה שאנחנו נייצר איזה סוג של מסלול או איזושהי חוויה שיש בה את המסלול הזה המרחבי, ושהוא ישקף את התהליכים הארוכים של הכמה חודשים שעברנו בעצם בחוץ. זה היה מין מסלול של מיצבים מותאמי מקום, שכל החומרים נלקחו מאתר ההתערבות, כלומר מהמדבר, מערד, מכל האזור הזה, וכללו צינורות מים, אבנים, פחים מגולבנים וכו'. היו הרבה עבודות וידאו, הקרנות, ובנוסף, זה אתם רואים משני הצדדים הימניים, ובצד שמאל היה גם נלקחה החלטה, אם כמובן, אם הקולקטיב, הכל נעשה ביחד, אם לא אמרתי את זה כאן, שבלב התערוכה יעמוד מה שמכונה חדר רעיוני. זה קצת כמו חדר חלימה, או אפילו חמל, רחמנה ליצלן, אבל מקום שבו יתועד בעצם כל התהליך. מפות, השראה, פיתוח תהליכים, פיתוח המודלים, מחשבות שליוו את הדברים האלו, וככה תהיה מצד אחד אותה חוויה, אותה היחשפות למסלול הזה, כן, של המים, ומצד שני, או הורדת סם, כמו שאתם רואים במרכז,
ומצד שני, חדר כזה שהוא חדר שבו יש את כל החומר התיאורטי כביכול, וניתן לקיים בו דיון ובפועל לפתח ולקדם את כל הרעיון הזה. אני שכחתי להגיד, אבל מה העניין של צינורות המים השחורים? צריך להבין שההתיישבויות הבדואיות, לא, זה לא פה בעיר ערד, אתה פותח את הברז ויש לך מים קרים או מים חמים כפי שאתה רוצה, אלא הצינורות, בעצם המים זורמים בצינורות שחורים מאוד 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 ארוכים, לאורך המדבר אפשר לנסוע שם ולהתקצב, ומתחממים מאוד מאוד בשמש. אז זה אומר שכשהם מגיעים לברזיל, הם מאוד מאוד חמים, רותחים. יש שעות מאוד מוגבלות שבהן אפשר באמת להשתמש בהן. יש הגבלה על השימוש במים. והמים זה אחד הדברים הכי חשובים במדבר. יש פה, כן, יש פה איזה אי צדק חלוקתי ואי צדק מרחבי, שבעצם התערוכה ניסתה להתמודד. איך עושים את הדבר? אז לא רק שהדברים הגיעו מהמדבר, אלא נעשה סרטוט כמובן, כן? כן, מתוך האוצרות, אני אומרת, אני תמיד מתחילה מהאתר, כן? אני חושבת גם על העבודה שלי האוצרותית כסייט ספציפי, כן? כמקום שיוצא מתוך האתר, מתוך המרחב, מתוך האדריכלות, ובעצם איך מתרגמים את כל התהליך הלא מוחשי הזה, או אפילו המוחשי, כן? בדמות אובייקטים, לחלל שמספר איזשהו סיפור. איך בעצם מפתחים את אותם אסטרטגיות, כן? שמנחיכות את המקום המאוד ניסיוני בכל המהלך הזה לתוך יצירות בתערוכה. זאת אומרת, האוצרות מותאמת חלל לא במובן הלוגיסטי או הפיזי, אלא במובן של קונטקסט, של קהל, של שיח. אז ראשית יש לנו סרטוט או בדיקה, אחר כך יש לנו מודלים בשטח על הגג, נפרסו כל הצינורות בשביל לראות את הכמויות, את הגדלים, איך זה מתרכז לתוך החלל של התערוכה הפיזית. ובסופו של דבר זה הוצב בתוך התערוכה, אבל זה לא הוצב רק בחלל, אלא זה גם זלג החוצה. כי כל הפרויקט הזה התרחש בסופו של דבר בחוץ. ונעשו התערבויות שונות שיצאו מהחלל החוצה, כמו שאתם יכולים לראות כאן, כל אותו מיצב צינורות עצום עם אבנים, בעצם גלש החוצה דרך חלונות ודרך הטריסים, כן? של החלל של מתנס הרד, ואתם רואים באמצע איך הוא גלש החוצה, ונעשו ממש שעוני מים, כן? שמדמים את שעוני המים שנמצאים במדבר ושייכים לכל משפחה בדואית או לכל התיישבות, וממש הולחמו ונעשו במיוחד ונעמדו בחוץ, מצד אחד, ומצד שני אתם רואים גם את אותו אינסטליישן שנעשה בתוך המרפסת, יש מרפסת קטנה לחלל בקומה השנייה שמשקיפה ממש לכל מי שנכנס לתוך העיר ברחוב הראשי, ובלילה הדלקנו את זה ובעצם שני המיכלים מים האלה יצרו כמו מין איזה, לא פנס, אבל כמו מגדלור כזה, כן, שמעוטט מה קורה בפנים, הוא מרמז לפחות על הפעולה הזאת. שוב, הכל נלקח מהשטח, ואחר כך יש, חשוב מאוד להגיד, הוחזר, כן, גם לשטח. וזה החדר הרעיוני שאתם רואים פה. כלומר, שמנו, בסופו של דבר, מצאנו הכל במתנס, הכל היה מבוסס על אותו רדימייד, שטיח, קורסאות, כיסאות, שולחנות קטנטנים שקצת שיפצנו, עליהם הוצבנו את אותם מוניטורים קטנים, ובהם העברנו את כל השיחות, המפגשים, הפעולות, כל אותה תהליך ארוך שעברנו, שאנשים יכולים לשבת, לדון, להידיין, להסתכל, לחשוב, לקבל את החוויה. אתם רואים, אני מנסה עם האחבר כאן, אתם רואים את הפלטה של הצבעים שהזכרתי קודם עם הרוג'ומים, שמנו אותה ממש כתזכורת על ארון שנמצא כבר שם בחלל. פה יש לנו את מפת הסוכנים, כל האנשים שהיו מעורבים בפרויקט, וכאן שמנו אפילו מפות, כן, כמו מנוילנות, וביקשנו מהאורחים שיסמנו את השביל האידיאלי בשבילהם, איך הם חושבים שהשביל של הרוג'ומים, שביל בורות המים, צריך לעבור, איך הוא יחבר בין הערד לבין ההתיישבויות, או דרכים אחרות, וכל אחד יכול להם טוש, כן, כמו בחמל, לסרטט את השביל שלו, וכל זה כדי ללמוד ולהוסיף ידע. היו גם ספרים שדיברו, מדפי ספרים שדיברו על אומנות השתתפותית ומותת קהילה, כדי לתת קונטקסט למי שמעוניין בהרחבה של הסיפור הזה.
וככה זה נראה מעוד תמונה, שתוכלו לראות את המפות הגדולות ואת ה... זאת אומרת, אפשר היה ממש לקבל את כל הסיפור הזה, אתם רואים כמו לב של רעיונות בתוך תערוכה שהיא הרבה יותר פיזית, מוחשית, חושית, סאונד, כן, איזושהי אינטראקציה כזו גדולה, ופה ככה מין עיון מחדש או עיון נוסף בתופעה. ביום הפתיחה, אתם רואים, עשינו גם אירוע גדול עם אומנית תנועה, איריס נייס, שבעצם אחרי חזרות והתכוננויות יצרה בעצם בעצם עבודת תנועה, שבה הרקדנים ירדו בעצם מגובה ההר ודימו סוג של טיפות מים שמחלחלות ומתגלגלות פנימה אל תוך המאגורה. בתוך המאגורה בפנים היו כלי נגינה, כן, בצ'לו וכינור והיה ככה מוזיקה, וישבנו כולנו ביחד, וכן, גם מתוך ההתיישבות הבדואית, גם המתנדבים, גם האורחים, וזה בעצם ככה סגר את אירוע הפתיחה. מהצד השני אתם רואים כבר את המחשבות העתידיות, עם איזושהי הדמיה של שביל עתידי, עם הרוג'ום במרכזו וכו'. ואז התחילה הקורונה, כן, או בתוך כל הדבר הזה היינו בתוך הקורונה, והימרנו את כל המרחב הפיזי שיצרנו לך הרבה מאוד מחשבה, להרבה דברים, איך אומרים, וירטואליים, לצורך העניין, זומים. פתחנו בלוג של הפרויקט והכנסנו בו את הטקסטים שלנו, כל אחד מאיתנו במקום שאותו הוא רצה לבטא. עשינו הרבה מאוד מפגשים עם אנשי מקצוע על מרחב ביוספרי, על אקולוגיה, על עירוניות, על חשיבה מחדש על המדבר ואיך אפשר לשלב את זה בתיירות וכו'. וסגרנו בעצם את התערוכה עם כנס מאוד גדול בזום, שדיבר על אומנות, עיר ומדבר, והיו מושבים שונים שהתייחסו לכל הפעילות שנעשית, לא רק בתערוכה שלנו, אלא בכלל בערד, מאז שהדס כדר הקימה ככה את המקום והזדה אותו. ואנחנו התמקדנו דווקא במושב שלנו, התעסקנו יותר עם אקולוגיה ועם חשיבה באמת שנקשרת למרחב ביוספרי ולתפיסות כאלה. זה הכל בעצם. אני רק אציין שקולקטיב נוף משותף, דוד בהר פרחיה ודן פרברוף, ממשיכים לגלגל את הפרויקט הזה לתוך אירופה, ומה שאתם רואים פה זה ממש בימים אלו הציבו הצבא מותאמת מקום לפסטיבל היהודי בקרקוב, ואלה ממש רישומים, רישומים וצילומים מהשבוע האחרון, והדבר ממשיך להתגלגל, והפרויקט הבא הולך להתקיים גם בכסייפה. כלומר, המחשבה הזאת של נוף משותף ממשיכה הלאה. תערוכה אחרת שאני רוצה לספר לכם עליה, נקשרת ככה באופן דומה ושונה לתהליכים גם של תיעוד וקהילה, וזו פעולה שעשיתי בעצם בחיפה במסגרת באוס חברתי. זה השיתוף פעולה ביני לבין דוקטור אוריאן שחר, שיחד אנחנו מלמדות קורס שנקרא האתר והארכיון, בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, וזה קורס שעבדנו יחד עם הסטודנטים, כן, נוצרות משותפת והנחיה משותפת, ובעצם הסיפור הזה מדבר על איך אפשר לעשות מפגש בין תחומי, בין פרקטיקה של שימור אדריכלי ואומנות, ולשתף פעולה יחד בשביל להנחיח או להציף מורשות או סיפורים או נרטיבים, כן, בתוך המרחב העירוני. התערוכה, בעצם בקורס הזה אנחנו עושים תיקי תיעוד על מבנים בחיפה. והתערוכה הזו נקרא דינוזאורים ברחובות, כן, כי בהם תיעדנו בתי קולנוע נכחדים בהדר הכרמל. הדר הכרמל בפרט בחיפה, בכלל, בערים אחרות, יש בהם הרבה מאוד בתי קולנוע שכבר לא משתמשים בהם, והם בניינים יפהפיים, מבני ציבור ענקיים, עומדים נטושים ללא שימוש, כן, מאז הקניונים ובכלל מחשבים וכו'. ותיקי התיעוד שנעשו בקורס תיעדו את בתי הקולנוע האלו, והתערוכה הזו שהתקיימה בבית הפועלים כחלק מהבאוס חברתי, אירוע מאוד גדול שעצרה גליה בר-אור, קיבלנו את החדר הזה ועבדנו בתוכו, ובעצם לקחנו את כל העבודה האדריכלית, הסרטוטים, הצילומים, המפות, הניתוחים, ותרגמנו אותם
לחלל, תלינו אותם, אתם רואים את כל התוכניות האדריכליות, את, כן, את כל הגיליונות הללו, כמו, כאילו הם היו סרטי קולנוע, ניסינו לדמות את זה באמצעים מאוד ככה מופשטים, על החלונות באותו חדר, כן, בעצם ציירנו או עשינו קונטורים של הסטודנטים עשו באוריין, כן, של, של בתי הקולנוע או של צילומים ישנים, היסטוריים, שמראים את ההתרחשות של הרחוב ואת החשיבות של בתי הקולנוע שהיו בכלל באזור. וכאן זה בעצם כל, אתם רואים מצד אחד צילום גדול בשחור לבן שמילא את ה... את החלון וגם סרטוט, וזה השקיף על קולנוע אורה שעומד נטוש לחלוטין, ושגם פה התקיימה איזושהי פעולה במסגרת באוס חברתי. כלומר, עבדנו סייט ספציפיק מתוך המקום, אבל גם שיתפנו פעולה עם אומן דרון גזית, שעובד הרבה עם בלונים כאלה, או בלונים מאורחים שאותם הוא מסמן את השטח, והוא בעצם, השיתוף פעולה היה ככה שהוא קיבל את התוכניות של בית קולנוע יפהפה, שנקרא קולנוע אמפי, שהיה כמו אמפי תיאטרון ענק בשכונת הדר פתוח לשמיים. אתם רואים פה את התוכנית האדריכלית וצילום ישן, והוא קיבל את הסרטוט הזה, וזה המקום, זאת הסקיצה שהוא עשה כשהוא מתכוון בעצם לעשות את הקו מתאר של אותו בית קולנוע בצבע אדום בוהט, שהיום לא אין בכלל בית קולנוע, יש מדרש חנייה מלא בלחלוף וכו', כמו שאתם רואים מצד שמאל, ובסופו של דבר העבודה ניסתה לסמן ולהציף את הקיום של בית הקולנוע, מה שעשה הרבה נחת ושמחה להרבה מאוד אנשים ולקהילה גדולה מתוך ערד שזכרו את בית הקולנוע ואת החוויה של, שהוא ייצר בעיר, כן, עיר הפועלים של חיפה. והיו לנו מאות אנשים שהגיעו לסיור שקיימנו בבתים מבפנים, שעשה שיתוף פעולה עם, עם הבאוס החברתי, והיו, אנחנו והסטודנטיות בעיקר הם הנחו את כל ה... סיור הזה, ודיברנו על ההיסטוריה שלו ועל האדריכלות שלו, וחלקם סיפרו את הסיפורים האישיים שלהם, וזה היה מאוד ככה, רגע מאוד מכונן ומאוד מרגש, כן, לקהילה האחות המקומית וגם אחר. פרויקט אחר שגם הוא גם אוצרות סייט ספציפיק, נקשר בעצם לעוד רזידנסי נורא מעניין שנעשה מטעם בית הספר מוסרר, יחד עם גלריה, גלריה איקונה לצילום בוונציה, וזה היה מדובר בעצם בסטודנטים בוגרים של בית הספר, שנבחרו לצאת לרזידנסי בוונציה, לשהות של כמה שבועות, ובעקבותיה לעשות תערוכה גם בגלריה בוונציה וגם בגלריה של מוסרר. נקודת המוצא שלי כשחשבתי על זה הייתה שתי השכונות האלה. מצד אחד, שכונת מוסררה בירושלים, ומצד שני הרובע היהודי של הגטו, כן, הרובע של הגטו היהודי בוונציה, ואיך שני שכונות או שני אתרים שיש ביניהם כזה מרחב גיאוגרפי, תקופתי, נסיבתי, כן, איך הדברים האלה הם כאילו משותף, אבל הם בעצם כן חולקים איזושהי זהות תרבותית, אדריכלית, אנושית. ובסופו של דבר אחרי מחקר די רחב, הגעתי לאיזושהי נקודה שבה המקומות האלה נפגשים, כי בעצם כל אחד מהם יש לו היסטוריה שהולכת אחורה בזמן, שתמיד הייתה מלווה במגוון אנושי, מגוון קהילתי, עושר אדריכלי, המון או ריבוי, אני אקרא לזה, מוסדות חינוך, ונוכחות של בתי תפילה ודת ששוכנים יחד אחד ליד השני. ובתוך הפרויקט הזה בעצם האומנים נשלחו או חיו, התגוררו בוונציה, וחיפשו מתוך שוטטות ומחקר והתבוננות, חיפשו את המקום שלהם, את מה הם מביאים כבוגרי מוסררה אל תוך המרחב הכה רחוק, אבל כה קרוב בעת ובעונה אחת. אז זאת עבודה של זוהר אלעזר, שבעצם אתם רואים היא מוקרנת במוסררה על קיר לבן, אבל בקיר של גלריה איקונה בוונציה היא בעצם מוקרנה על הקיר המקורי, שהוא אחד מהקירות העתיקים, כן, שנקשרים עוד לגטו, ומה שהיא עשתה זה שהיא בעצם ציימה בלילה, כן, היא על סירה, ציימה בלילה את הגבולות הפיזיים של הגטו, הגטו היה תמיד סגור בחומה,
והיא בעצם איזושהי שחזרה זיכרון של, של משמר סיור הלילה, שהיה עובר כל לילה ובודק את הגטו, והתחקתה אחרי המסלול הזה עם מצלמה בלילה, כשהמסלול הזה בעצם חושב על הגבולות של הגטו. ובאותה מידה אפשר היה לחשוב גם על גבולות של העיר ירושלים, ובוודאי על הגבולות של מוסררה, ועוד יותר כן על זה שבית הספר יושב ממש קרוב לקיר או לגבול בין המסררה לבין העיר המזרחית, ושהיה מקום של חיכוך, כן, הרבה מאוד שנים. שירה חורש פעלה דווקא על מיצג שהתרחש בתוך, ככה ברחבי ונציה, ובסופו של דבר תורגם גם לאינסטליישן. זו הייתה סדרה של מיצגים שעשתה יחד בשיתוף עם אומנית צרפתייה רוני פרה, ובהם הם בעצם עבודה שנקראה הרגע הקדוש, והם בעצם שחזרו במקומות שונים בוונציה, וגם בבית כנסת בוונציה עצמה, בתוך הגטו. הם בעצם שכפלו כל הזמן את המקום הזה של הרגע הקדוש, של התבוננות עיניים. הם עמדו אחת מול השנייה, התבוננו אחת בעיני השנייה, ובעצם יצרו את המין הדמיה של חופה, כן, או של מקום הזה, של אותו רגע שאתה מתבונן אחד בשני, והם הזמינו אנשים מהרחוב או מהקהילה שעברו שם כדי להשתתף בכך. ולא היה הבדל בין מבוגרים וילדים, או הבדלי דת, גזע, מין, כאילו כולם בעצם, או כל מי שרצה יכול היה לקחת, או לשחזר, או לנסות תחת איזו חשיבה של חופה כלשהי, גם אם היא עירונית, או גם היא חופה עתיקה שמצאו במוזיאון היהודי והשמישו אותה למטרה הזו. זאת הייתה פעולה שלה בעצם, או שלהן ביחד, בתוך הרזידנסי. וברקע היה לנו גם צליל מונוטוני של המים, שככה ניסה אולי קצת לעשות איזשהו סדר, או לחבר בין הפרטי לציבורי, או בין הפנים לחוץ, לעשות איזה סטטוס קוו. ובסופו של דבר, כשיש מחשבה להכניס את זה לגלריה, אז מה אנחנו עושים? כן, אפשר כמובן להראות רק תיעוד, אבל המחשבה הייתה קודם כל לקחת את מבט העיניים הזה ולהצמיד אותו על הקירות, כן, קירות המחוספסים של הגלריה, וגם לייצר כמו מין מיצב, כן, שעמד ממש בכניסה לגלריה, ופה הייתה הקרנה של אותה חופה בבית הכנסת, עם קיום של מיצג ongoing בתהליך הפתיחה, כשבתוך כל השעון הפתיחה ואנשים נעמדנו ככה לרגע קדוש אישי, כן, איתנו, כל מי שכמובן בחר, לבין האומנית, כדי איכשהו להנחיח גם את הפעולה הזאת. זאת אומרת, מצד אחד מתעדים, ומצד שני מייצרים גם איזשהו installation, שבית הכנסת הזה עם השלט של האיקונה ונציה הפך ככה כמעט לסוג של כנסייה. עבודה נוספת שהייתה גם מאוד משמעותית הייתה עבודה של יפית ריובני שהיה סאונד ווק, ובעצם עבודה שאותה היא הקליטה בוונציה, והעבודת הסאונד הייתה מורכבת מכמה דברים. גם צלילים שהיא הקליטה ברחובות וונציה, צלילי מים, קולות ילדים וכו', וגם שילבה שירי ערס בשפת לדינו, וגם קולה של שחקנית איטלקיה שמקריאה שירה של משוררת יהודיה שפעלה בוונציה במאה ה-17 בשם שרה קופי הסולה. והדמות שלה הייתה מאוד שנויה במחלוקת ויפית מאוד התחברה אליה, כי היא הייתה אישה שהיו לה המון מפגשים חברתיים, אינטלקטואלים, בסלון שלה בגטו, בבית שלה בגטו, יהודים, נוצרים ואחרים, לא עניין אותה מגדרי והדתי. ויש אומרים שזה בעצם המפגשים האלה חיפו, כן, על חלל שהותיר באובדן של הבן שלה. ויפית כאימא צעירה, כן, התחברה דווקא למקום הזה של האימהות והחלה וההרחבה של איזשהו רחם אולי. והמסלול התחיל פה בבאר המרכזית בגטו של ונציה, והלך מסביב. כשנכנסים לתוך חלל התערוכה, אז בעצם העמדנו מין כמו מין סטנד או מעמד כזה, כן, שהזמין את האנשים לקחת את האוזניות ולצאת לשוטט בחוץ ולחזור. מין סמן כזה של הדבר הזה, אפשר היה גם להקשיב לזה בפנים, וכשתרגמנו את זה לירושלים, אז פתאום הסטנד הזה, כן, לא הסתדר אולי עם הסטנד הירושלמי, ובמקום לעשות עבודה חדשה, המחשבה בסופו של דבר הייתה לייצר את התיעוד של הדבר הזה, כן? ומין installation, אתם רואים פה בצד ימין, שהיווה תיעוד גם לצילומים וגם להנחיות שהיא נתנה
בתוך הסאונד בוק. אלה היו עבודות שעשיתי ככה בשנים האחרונות, וזה בעצם מחבר אותי לסדרה ארוכה של תערוכות שעצרתי בבית אוסף קופרמן. ואני הרי אחת, אבל סדרה של כמה תערוכות שבהם, בעצם מדובר בתערוכות קבוצתיות שבהם אומנים מציגים תחת קונספט או נושא אחד, ומתייחסים לאיזשהו אספקט, איזושהי היבט מתוך העבודה של משה קופרמן, כן, אומן חשוב ומרכזי מאוד ובעל השפעה מהדור השני של האומנות הישראלית. וזאת הייתה תערוכה מיוחדת במיוחד עבורי, כי זו הייתה תערוכה שהייתה מחווה או הוקרה ליונה פישר. אז ככה, כל הרומן שלי, כן, עם יונה פישר ומשה קופרמן התחיל כשהייתי אסיסטנטית עוזרת עוצרת במוזיאון ישראל, והיה לי העונג והזכות לעבוד עם יונה, כן, להיות אסיסטנטית שלו, על תערוכה הפרוספקטיבית גדולה של משה קופרמן, שנקראה כל הדרך ועוד פסיעה מ-2002. ולתערוכה הזו יצא קטלוג מאוד מאוד גדול, שנמצא פה בספרייה של, כן, כאן ממש מולי, ראיתי אותו היום. והרבה מהקטלוג מבוסס למעשה על ראיונות או על טקסטים, שעל שיחות בין יונה למשה, שהקלטתי ואחר כך הקלדתי, והם בסופו של דבר היו חומר גלם לקטלוג הזה. עכשיו, למה זה חשוב ומעניין? כי התפיסה של יונה בתוך הקטלוג הזה היה, כן, יונה שאל ומשה ענה לו, ושאלות ותשובות דרכם נפרסה אולי כל האופני הקריאה הייחודיים של יונה את העבודה של משה, שאותה הוא ליווה הרבה מאות שנים. ובקטלוג, יונה חילק את הקטלוג למין אידאות צורניות כאלה, שדרכם הוא קרא את העבודה של קופרמן. כל אידאה בנפרד, למשל, היה פרק על הלבן, פרק על הירוק כצבע, על השחור כצבע, גריד, חתימה, שכבות, זיכרון, זמן, כן? כאלו אידאות צורניות ורעיוניות שדרכם הוא ניתח את היצירות שלו ואת ההתפתחות שלהם וכו'. והמחווה הזו, אמרתי, אני אעשה איזשהו, כן, איזה תרגיל ככה אינטלקטואלי, ואמרתי, את הקטלוג הזה אני רוצה לתרגם לחלל הפיזי של התערוכה. ובסופו של דבר, מה שעשיתי זה שיצרתי קשר עם אומנים ואומניות שהם מתחומי עשייה שונים, טכניקות שונות, מדיומים, שנמצאים עם יונה באיזשהו דיאלוג מקצועי, חברי, כזה או אחר, ושעל כל אחד מהם פועלת אחת מהפרקטיקות האלה של הפירוק הצורני. אחד מהמרכיבים של הקומפוזיציה הזאת. והקריאה הזו מבחינתי עשתה גם איזשהו פענוח של צופן של איך הוא חושב על הדברים מצד אחד, וגם נוצרה איזו התמודדות של התרגום של מרחב של ספר, של קטלוג, של טקסט, אל תוך מרחב של, של תצוגה, כן? שהוא סטטי, שהוא קבוע ושהוא נגבל בזמן. וכמו שאתם רואים כאן למשל מצד ימין, אתם רואים גם את אבי סבח וגם את פסח סלבוסקי כפרזל, ומצד ימין, כן, על השחור למשל, משה קופרמן אמר, אני משתמש בשחור גם כאמצעי להעלאת משהו רישומי, כאשר הרישום כבר אינו רישום, וכן כאלמנט של כיסוי שטח. את האלמנטים האלו מצאתי, כן, בקצרה אני אגיד עכשיו, בעבודות של אבי סבח למשל, או כשמדברים על החתימה, אז כן, אז החתימה מאוד בלטה בעבודות של פסח סלבוסקי, וככה בחרתי את העבודות שלו, כן, שמותאמות בעצם למחשבה, כן, על מה שאיך משה חשב על החתימה כחלק בלתי נפרד מעבודה, ואיך יונה התייחס לזה כאיזושהי אידאה או איזושהי רובריקה מאוד מסוימת. אותו דבר היה למשל עם צורה וקו, וכאן אתם רואים את העבודות גם של רענן חרלאפ מצד שמאל, וגם של אבי סבח שוב מצד ימין, כן? איך אמר משה קופרמן, יש בו בציור, כן? ב-85, החלוקה הבסיסית הזאת. הוא פשוט, כן? עד הפשטות שבפשטות. ולקחתי את המחשבה הזו, וניסיתי דרכה לנתח את העבודות גם של רענן, כן, שבנינו איתו אינסטליישן אחד גדול על הקיר, וגם בעבודות הרישום של אבי.
עבודה מותאמת מקום נעשתה עם מיכל טוביאס, והעבודה הזו הייתה בעצם קשורה גם לאטליה של קופרמן, גם למקום העבודה, גם לקיבוץ כולו, והייתה עשויה בעצם קיר גדול לבן, שיש בו עץ וגבס ורשת לולים ויוטה וברזל ופלסטיק וענפים ופיגמנט וכן הרבה מאוד חומרים. הכותרת שלו הייתה קיר שתיים, איתות קריסה, ומרמזת בעצם על המשמעות שעומדת מאחוריו. מצד אחד זה חלק מסדרה של קירות שמאפיינים, כן, או מאפיינות את העבודה שלה, חלק מאיזה סדרה של קירות גבס גדולים שהאומנית בונה תוך איזו התערבות בפני השטח שהיא מרוקנת, בורעת או כן מקמטת. ומצד שני זה היה קשור לסדרת רישומים, עבודות של קופרמן בעקבות אירועי סברה ושתילה בשנות ה-80, שביטאו את רוח התקופה שהייתה רוח של מלחמה ורוח של קריסה. והמיצב הזה מבחינת מיכל היה בו בעצם את כל התהליכים השונים של הקריסה. ואת הרעיונות של הקריסה היא לקחה מאלמנטים אדריכליים ומבניים שנמצאים בעצם בקיבוץ. למשל, בנינו את הקיר הזה מבמות שנמצאות לאירועים בקיבוץ. ההשראה באה גם למשל ממערה עתיקה שנמצאת, מערה ביזנטית, כן, שנמצאת לא רחוק מהאטליה של קופרמן, ויש בה ציורים של דניאל בגובה האריות, כן, שהוא בעצם סמל לישו, גם מאובייקטים או חפצים שקופרמן היה אוסף בקיבוץ ומזכירים עוד את הגריד הנוקשה שלו ומופיעים פה למעלה, וגם הציורים של איתות קריסה, וכמובן חלק מהרפטטיביות שלהם אפשר לראות גם כן, באמת המים הנורא מפורסמת בקיבוץ, ושאפשר לראות אותה בעצם מתוך חלל התצוגה. וכל הנושאים האלה התכנסו יחד לזיכרון של קריסות, וזה מה שקיבל את הצופה בכניסה לתוך התערוכה. בסוף התערוכה עשינו, בכלל עשתה פעולה שנקראת איקס פעולות ועוד פעולה, שזה רפרנט לקטלוג, כן, של קופרמן, ובו בעצם הזמינה את כל מי שהיה בנעילה, לבוא ולהיכנס אל תוך הבור או אל תוך החור הזה שנמצא בתוך הקיר, ואותם היא צילמה. והגלגול הנורא מעניין של זה הוא בעצם שממש בתקופת הקורונה האוצרת מיטל מנור עצרה אירוע שנקרא מרימים את השלטר במתחם נוגה, והזמינה את מיכל להשתתף, ובעצם הדימויים שהופיעו או שהיו חלק מהעבודה בקופרמן בעצם התגלגלו ועברו טרנספורמציה לתוך הקירות הסגורים או הדלתות הסגורות של תיאטרון נוגה, של כן, במתחם נוגה, עם איזשהו ניסיון, כן, פרשנות חדשה של איזשהו רצון להיכנס פנימה ללא יכולת. אז מצד אחד אני ומצד שני אחותה של האומנית של מיכל, אבל תראו איך הדברים ממשיכים להתגלגל הלאה. ואז זה נתפס, פשוט בהדפסות. זה הודפס, כן, זה הודפס בהדפסות מאוד גדולות, והודבק על הקירות הריקים או דלתות, דלתות חסומות בעצם. אז כן, כי בתקופה של, עכשיו, בתקופה של קורונה וסגירות, זה קיבל עוד איזושהי משמעות. אבל אתם יודעים, גם דברים שהם סייט ספציפיק ושהם קשורים למקום, כן, הם בעצם אחרי, בקונטקסט אחר ובזמן אחר ובהתאמה אחרת, הם בעצם נטענים מחדש, והם לוקחים איתם את הזיכרון הקודם, אבל הם מקבלים עוד משמעות. זה נורא יפה, כן, לעקוב אחרי הדבר הזה. אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם עוד שני דברים שעשיתי, ואחד ככה מאוד יקר לליבי, גם מבית אוסף קופרמן, זה השיתוף פעולה שלי עם עוצרת נוספת, מילנית קונופנית, ועשינו תערוכה שנקראה דו-שיח או דיאלוג, ובתערוכה הצגנו בעצם דיאלוגים בין אומנים ואומניות שונים, והתערוכה עצמה היה בעצם הדיאלוג בינינו. אז מה שאתם רואים כאן זה בעצם דו-שיח או דיאלוג בין מיכה אולמן ומיה גורביץ', מיה באה מתחום הצילום ומיכה אולמן, טוב, אין, כולם יודעים, אבל מיה הייתה אסיסטנטית של מיכה הרבה שנים ובעצם התחילה איזו השפעה לחלחל, ולמרות שאחד הוא מדיום צילומי והשני זה מדיום רישומי, יש איזה עיסוק באור מצד אחד ובשחור מצד שני, אבל השחור הנוכח הזה הוא לא בולע או ריק,
אלא דווקא המרחב מאוד מאוד תחושני, שמבקש נגיעה והתחבר יפה מאוד עם העבודות של האור, כמין איזה דומות וניגוד בעת ובעונה אחת, דו שיח נורא מעניין בין שני צלמות, בין אתי שוורץ ורותי אגסי, שבעצם זה האינסטליישן שהם הקימו ותלו ביחד, אבל נורא מעניין כי הם יוצאות, מה שמאפיין את עבודתן זה שהן יוצאות, נוהגות לצאת למסעות צילום משותפים, ובעצם מגיעות לאותו מקום, מצלמות את אותו, כן, פחות או יותר סביבה, אבל כל אחת מקבלת משהו אחר לגמרי, וכל אחת נקודת המבט שלה שונה לחלוטין, ואפשר לראות שבעצם, כן, השוני הוא בנקודת המבט, בכלי, בטכניקה, עבור אגסי המצלמה היא כלי להעברת מבט, וכל החיתוכים, ההפשטה, התקריבים, חוסר המיקוד, יתגלו רק אחרי שהיא תפתח אותם, כן, בפיתוח ידני, כן, שאותו היא עושה, ואת אותו דבר בעצם שוורץ עושה אחרת לגמרי, זה מכוון מראש, זה מודע, זה ידוע, מרכיבי הקומפוזיציה, כן, יש פה איזו כרוניקה ידועה מראש, אבל זה מעניין להסתכל על אותו מקום משתי נקודות מבט שונות לחלוטין, למרות שהם צולמו למעשה באותו הרגע כמעט, או באותו טווח של זמן, אבל זה גם איזה דיאלוג לאורך שנים, כן, של איזה פינג פונג בין האומניות, ובכניסה, כן, המקום מוקדש בעצם לדו שיח בין נועה רז מלמד למשה קופרמן, גם קשר רב שנים, שבסופו של דבר היא מחליטה לקחת עבודות, כן, חומרים שבהם היא משתמשת, שמאוד דלים, איזה פסלים, מראות, עץ, חתיכות של עץ, של דיקט, והכל נקשר בעצם למילה אחת שנקראת תראי, שאפשר לראות אותו פה במרכז, וזה, היא מספרת את הסיפור שקופרמן בא לבקר אותה בסטודיו, וככה כדי להבין את תהליכי העבודה שלה, שכל כך שונים משלו, וכן הוא מפנה את האצבע ואומר תראי. היא לוקחת את הדבר הזה, תראי, שזה כמו גם לראות, אבל גם להיות ירא, כן? קצת לפחד אולי, התפקחות ופחד ששוכנים ביחד, ודרך זה היא מבקשת לעשות איזה זיכרון, שיחה, אולי געגוע, כן, למשה קופרמן, ככה אתם יכולים לראות את זה גם מרחוק, והיא בעצם בוחרת בסופו של דבר לשים את אחד הקרטונים שלו, כן, בדיאלוג איתה, והיא בוחרת דווקא עבודה מאוד לא אופיינית, כמעט פיגורטיבית, שיש בה ככה דימויים של אפילו כמעט שני אנשים שמשוחחים אחד עם השני. את העבודות האחרונות שאני אראה לכם נקשרות בעצם לסדרה של תערוכות שעשיתי כשהייתי עוצרת במוזיאון פתח תקווה לאומנות. זו הייתה סדרה מאוד מאוד מעניינת ומאתגרת, כן, שעשתה דיאלוג מצד אחד, עם האוסף של המוזיאון, ומצד שני עם החלל שמיד לבנים. חלל התצוגה הקטן שנמצא מול, נמצא בתוך יד לבנים, מול חלל ההנצחה עם השמות של הנופלים והנופלות. וכל פעם הייתי מזמינה זוג אומנים, כלומר שתמחברת ביניהם, אומן שיעבוד בתוך המרחב של הקובייה הלבנה, ואומן שיעבוד בחלל ליד, שהוא אומנם מופיע כפויה, אבל הוא מוקף בפסיפסים, כן, משנות ה-60 של גומפל, וכל פעם היה דיאלוג בעצם בין האומנים עצמם, לבין החלל של התצוגה, לבין היד לבנים, וכמובן עם, עם האוסף. פה אתם רואים את אלונה רודה, שהיא בעצם בוחרת לעבוד עם, כן, עם הפסלים של צבי אלדובי, זאב בן צבי, יהושע יושבן, שנות ה-30, כן, אותם פסלי ברונזה, כן, הירואים, כן, התערכה נקרא הירואיקה, איזושהי מחשבה על אתוס הגבריות הציוני, הלוחם, הצבר, וכן, הגברי שמעוצב למען המפעל המקומי של בניין הארץ, ואת כל ה... היא בעצם לוקחת את הפסלים האלו, כן, אוסף מתוך האוסף, שמה אותם על מין סמי קונסטרוקציה ארכיטקטונית כזאת, קצת כמו קונסטרוקטיביזם רוסי כזה, או וריאציה על דוכן מנצחים, או איזה אתר פולחני, והופכת אותו עם אמצעים של פימתיים של אור וסאונד, כן, של כמעט לקאמפ טרש ואולי תרבות מועדונים מסוימת, וקצת מורידה את ההילה המטאפיזית של האתוס הזה, בטח בהקשר של יד לבנים. זאת הייתה עבודה של אביטל קנן, היא, כן, דמות ככה, מן הפשטה של, כן, עם הכניסי עץ המיוחדים שלה, של נשר ושל השמיים שמתייחסים לפסיפסים של גומפל ליד או מסביב ממש, אני אראה עוד שתיים כאלו, עבודה, גם תערוכה שנקראה אנטי חומר, כן, בא
מחשבה או מעולם הפיזיקה, אבל גם מעולם האומנות. אורלי סבר עם אינסטליישן שהיה בתוך החלל, והתעסק עם פסלי עץ של שנות ה-70 של אומנים אופר יצחק, יצחק לרר, יוסף קונסטנט, והיא בעצם עשתה להם איזשהו שכפול בגבס ממתחת, ויצרה מאחורי הקיר השחור הזה כמו מין נדנדות כאלה שצפות, שמצד אחד העבודה המקורית או העבודה של אומני העץ, ומתחת איזשהו שכפול בגבס אבל לא מדויק אלא יותר אמורפי, וכן יצרה ככה מין חומר ואנטי חומר שמפגשים ביחד. ואיבה קפרי זה הסקיצה מצד אחד, ועבדה עם אותם חומרים שמאפיינים אותה, צלופן, נייר, קרטון, אותם חומרים דלים וטפטים או קלים, ובעצם יצרה כן, את אותו נוף מדומה מעל הפסיפסים. והתערוכה האחרונה הייתה של פלג דישון, נקרא שיטפון, פלג עבד עם עבודה של תלילה פן פורט, אתם רואים כאן את עבודת העץ שמראה כן, את ירושלים, ויצר בעצם כן אינסטליישן שמבוסס גם על וידאו וגם על חיתוכי נייר של תפיסה חדשה של ירושלים שמערבת מקורות השראה שונים מברויגל דרך בבל תקליט של יס ודברים אחרים, אבל ככה נוצר איזשהו מין חלל כמעט כנסייתי איקוני כזה, כן, של אפסיס בקצה ושל כל העבודות האלה בעצם עובדות אחת עם השנייה. השיטפון היה מתוך מחשבה שהיא שיטפון של דימויים, של מבנים, של מחשבות, רעיונות על ירושלים. ורענן חרלק הציג גם את השיטפון שלו, כן, אותן קוביות עץ מתוך מחשבה של טטריס, אבל משחק של דו-ממד ותלת-ממד שבעצם הציפו את החדר של הפסיפסים, וכאילו הם, כאילו הפסיפסים קמו לתחייה ובעצם התחילו לצוף שם, כן, החוצה אל תוך. אני מסיימת בנקודה הזאת, זו השקופית האחרונה, ובעצם א' אני רוצה להגיד תודה, כמובן שהקשבתם, ואני מסיימת איתה כי אני רוצה להראות אולי את, כן, את הדרך שלי בתוך הדבר הזה. אני התחלתי את החיים האוצרותיים שלי בבית האומנים בירושלים, עם מפיקה של פרויקט מטבח, ואחר כך הרבה מאוד שנים במוזיאון ישראל כעוזרת עוצר, על תערוכות מאוד גדולות, גם של משה קופרמן עם יונה פישר, גם עם יגאל סלמונה ותמי מנור פרידמן על קדימה, העברים החדשים שאתם רואים כאן, של דורית לויטה, שהיה בברוקלס בברלין, וגם עם יגאל סלמונה ודורית, הם היו עוצרים שותפים. כשהצד השני של המפה זה כן, הצד השני, כן, האנטי-ממסדי, האוונגרד, השוליים, שלחתי לעבוד בבמת מיצג, ועשיתי, כן, עוצרות של הרבה 50 מוצאז' בתחנה המרכזית הישירה החדשה בתל אביב. ככה הדרך שלי ככה רצופה במעברים האלה מהממסד אל החתרנות, מהקוביה הלבנה, אל המרחב האלטרנטיבי הציבורי, באיזשהו אופן איזושהי פרקטיקה מאוד מוסדית, או שאני לוקחת אותי אל תוך האקטיביזם הזה ומנסה להבין אותו כל פעם מחדש. וזהו, כן. זה ארגז הכלים שאני מביאה איתו ומנסה כל פעם לבדוק אותו מחדש. אירית, תודה רבה. זה היה כיף לראות את המסע שלך, וזה כיף לראות שדווקא אין בו משהו ליניארי, כאילו מאוד, כן, היציאות האלה והחזרה והזה, זה נראה עבודה שאם הייתי יוצר, אני חושב שהייתי נהנה ממנה מאוד. ממש כיף לראות. תודה רבה, וואו, איזה מחמאה. תודה, עמוס, בהחלט, כן. תודה. תודה חנית.